אני מיכל קינן, בדודה של שגיא דקל חן, שכבר 172 ימים חטוף בעזה. 172 ימים של סיוט. 172 ימים מיותרים שיכלו להיות הרבה פחות אם רק הייתם תופסים את המציאות כמו שהיא בצורה הגיונית. אם רק הייתם מבינים שכל יום שהם בגיהנום זה עוד ניצחון לחמאס. אם רק הייתם מבינים שזה באותה מידה יכל להיות אח שלכם או הבת שלכם. אם רק הייתם מבינים שכרגע בעזה נמצאים עשרות אלפי פעילי חמאס וכנראה המחליפים של סינואר כבר עומדים בתור לתפוס את מקומו. אז להיות מונעים מהפחד שסינואר הבא יושב דווקא בכלא שלנו זה התירוץ הכי גרוע ששמעתי. אבל לשחרר להם עוד כמה אלפים תמורת האחים שלנו נשמע לי עסקה מאוד הוגנת כשמדובר בעסקה עם השטן. איך יש לכם סימן שאלה בכלל? הרי סינואר שוחרר בעסקת שליט ותראו לי אחד במדינה הזאת שחושב שלא היה צריך להחזיר את גלעד. אם לא הבנתם, כל יום שהם לא חוזרים המחיר עולה והמחיר כבד. אם זה מזערי, כמו גוף הנפש, כמו הגוף והנפש שלהם, ואם זה החיים שלהם שכל יום עומדים בסכנה ממשית. ושלא נדבר על המחיר של החיילים שלנו, שכל יום מסכנים את חייהם, או על הכאב של כל העם הזה. כולנו זוכרים את האושר שהיה במדינה כשהחטופים חזרו. איך לכמה דקות בתוך כל האפלה כולם בחו מאושר. אף אחד לא יבוא אליכם בטענות, זה הדבר הנכון לעשות. תראו לנו שאכפת לכם מהמדינה הזאת ומאיתנו. תחזירו אותם ותראו איך האושר, איך האור שלהם ינצח את כל החושך. אני מרגישה שהמילה עכשיו מתחילה כבר לאבד משמעות. לקום כל בוקר ולהסביר לכם שהם צריכים לחזור עכשיו, כנראה כבר נהיה חלק מהשגרה שלכם. אם לא הבנתם, אין שגרה. לא הבנתי אם זה בדיחה שאתם יוצאים לפגרה בזמן מלחמה. בזמן שאזרחים שלכם חטופים בעזה. אם לא הבנתם, המילה עכשיו זה עם סימן קריאה, לא שאלה. טעות אחת כבר קרתה והיא השביעי לאוקטובר. שלא תקרה פה שוב טעות. לעשות מה שצריך בזמן ועכשיו הוא הזמן. תודה רבה.